אתם בטח שואלים את עצמכם למה אורי הוריד את הבאס, ורציתי להגיד לכם שגם אני שואל את עצמי. אוקיי, הוא עושה תפילה. תפילה מעולה. תודה. תראו. תראו, סתכלו. אביניל, אביניל. התקליט אביניל, כן. היי. אנחנו אחרי ההופעה, תיגשו אלינו ונמכור לכם אותו ואת החולצות שלנו במה זה כל כך מעט כסף, לא כל כך. תלוי למה. תלוי יחסית למה. יחסית לתקליט זה די זול, יחסית לחולצה זה גם, אבל יחסית ל... צ'יפס. יחסית לצ'יפס זה יקר מאוד. חבר'ה, נתחיל את השיר. כן, יאללה. השיר הבא נקרא פאנק. יאללה, נו.
תודה. רוצה להזמין לבמה את האורח המיוחד, הבן אדם, האגדי, שהוא המנטור, שהוא הבסיסט הכי טוב בעולם, שהוא הגיטריסט הכי טוב בעולם. ג'אנגו! הוא כבר פה! הוא כבר פה! כבר אגדי בטירוף, כבר רוח מטורף. Thank you.
הבוס. השיר הבא נקרא God Save the Queen.